רבי עקיבא חולק על הכלל שבושה לפי כבודו. הוא טוען שהכבוד של האדם איננו כבוד שהחברה מעניקה לו, איננו כבוד שהאיש מעניק לעצמו. הכבוד של אדם הוא בלתי מותנה. בוודאי ראיתם את הגמרא בשבת כ"ח, שרואים אותה לאורך כל הש"ס, שיש לנו פה שיטה עקבית של אגף בחז"ל, שאומר שכבוד נקבע על ידי הקדוש ברוך הוא. את הכבוד, הכבוד של העם היהודי, הם בני מלכים, בני מלכים, ומי זה המלך? המלך כמובן זה הקדוש ברוך הוא, ולכן גם האישה הדי עלובה, שבשביל קצת להרוויח שמן מתפשטת ברחוב, היא למעשה באישה מאוד מאוד מכובדת, שהיא לא מכבדת את עצמה, אבל, ולכן, היא שווה 400 זוז. הרבה הולכים בשיטה הזאת. עוד משהו שאפשר להגיד בשיטה הזאת, וזה העירו בשיעור שלי בצורה מאוד חשובה. רבי עקיבא במשנה משווה בין מבייש אדם לבין חובל באדם לבין חובל בעץ. חובל בעץ, יש שם בדיוק השוואה, כמו שמי שעובר חובל באדם יש לו עונש קצוב, כך גם מי שחובל בעץ עובר על בל תשחית, גם אם העץ שאלו אותו והוא לא התנגד. מה זה אומר על התפיסה של רבי עקיבא? לא מדובר פה רק בתפיסה על יהודים, שכל ישראל הם בני מלכים. לא מדובר פה בתפיסה המכונה אנתרופוצנטרית, שמדברת על המין האנושי כנזר הבריאה. אלא מדובר פה בתפיסה קוסמית. צומח, ועל פי ההסתברות גם דומם, כולם, אם משתמש בלשון התניא ובעקרונות הקבלה, כולם חלק אלוקה ממעל ממש. גם בני אדם, גם העצים. בעולם האדם זה רק יהודים. מה? רק מאברהם, יצחק ויעקב, לא? לא, העיקרון, אתה רואה שהוא מדבר גם על עצים. ואנחנו רואים שגם הכיסאות שאתם יושבים עליהם, הם חלק אלוקה ממעל ממש. כל המדבר, חי, צומח, דומם, כולם התממשות אלוקית, כולם קדושים. יש בזה הבדלי דרגות ולכן מותר לנו להשתמש בהם, אסור לנו להשחית. ואכן הרי קנאתי מפרש, מקובל חשוב, מפרש שהוא גם על דרך הקבלה מקובל חשוב עוד מלפני הארי הקדוש, ומהבודדים שמוסכמים על מקובלי צפת. ואומר הרי קנאתי ש
אין לך כל, הוא מביא את המדרש הבא, אין לך כל עשב ועשב למטה שאין לו מלאך למעלה שמפעיל אותו ואומר לו גדל. וכאשר בן אדם משחית למטה, הוא משחית יצירה אלוקית, הוא פוגע בקודש הבריחו. ולכן הרי קנאתי אומר שזה הפשט בדברים הנוראים של רבי חנינה, שאומר בגמרא שכולכם למדתם לא שכיב שבחת בני. והמקובלים שמו לב לשם שבחת, שהוא שם משובח, היה לו בן משובח מאוד שמת הוא מת בלי חטא. למה הוא מת? בגלל שהוא קצץ טעינה לפני זמנה, השחית עץ. אנחנו רואים פה הקבלה נוראית בין מות אדם להשחתת עץ, או אם נתרגם את זה במילים שלנו, על מה עובר אדם כשקורט עץ? לא תרצח, ולכן הוא נענש במיטה בידי שמיים. והוא מביא לעניין הזה ראיה מדברי הפרקי דרבי אליעזר, שיש איזה קול שנשמע, קול זעקה שנשמע מכל העולם בשני מקרים. מה הם שני המקרים שקול זעקה שעובר בכל העולם רק לא שומעים אותו? מה הם שני המקרים, רבותיי? שני המקרים הם שאדם מת ושקורטים עץ. וזה הפשט בביטוי כי האדם עץ השדה, לשבוע של ט"ו בשבט. מה אומר לנו כאן הדבר הזה? יש לנו פה תפיסת עולם מדהימה. האדם איננו מלך הבריאה. האדם אולי הוא נזר, הוא עומד בראש הגוף הזה ששמו בריאה. האדם אולי הוא נזר הבריאה, אבל איננו מלך הבריאה. אנחנו בעולם המערבי ביצענו החפצה, מלשון חפץ, של המרחב שמסביבנו. האדם הוא העיקר, הוא המטרה, והשאר זה כלי לשימוש. התפיסה שאנחנו רואים כאן היא תפיסה, איך אומרים, שהאדם הוא המ"פ והעץ הוא הסמך מ"פ. והחתיכת בלטה שעליה אני עומד היא חייל גדול בצבא המלך שיש לה מלאך משלה. זאת התפיסה של רבי עקיבא, וממילא אבא זה, כן. רגע, רגע, אני מסכים איתך לחלוטין, ואני חושב שהדבר הזה נכון ברובד המחשבתי. רבותיי, איננו אוסרים, רבותיי, לארוחת הצהריים שלכם, אין לי מושג מה יש שם, אבל יש סברה שרצחו הרבה תפוחי אדמה חפים מפשע. לצורך, ואולי גם אינשאל התרנגולים, אני לא יודע מה, הכינו לכם לארוחת צהריים. אבל הדבר הזה נמצא בשאלה אצל המקובלים, והם נתנו לזה תשובה של שם של תשובה יומק הפשט. אסור לנו להשחית, מותר לנו לעלות מדרגות. כשאתה לוקח תאנה שהזדקנה ואתה במקומה מנצל את הקרקע להשבחת העולם ובונה בה עץ הפרסמון, אני לא יודע מה, איזה משהו יותר משובח,
אתה מתקן, או במילים שלנו פסיכולוגיות, בא אליך הטעינה ואומרת לך, תודה, תודה רבי אלחונן, על זה שהפכת אותי לעץ חדש משובח ומשופץ. העלית אותי בדרגה הרוחנית שלי. לדבר הזה קוראים בקבלה תיקונים, וההיתר שלנו לאכול, ההיתר שלנו לאכול זה אם אנחנו בני אדם משובחים שבאמת יותר מועילים ליראת שמיים ולעולם מאשר המלפפון אותו אכלנו. אדם שקיומו בעולם לא מוצדק, יאשם גם בסוף ברציחת המוני מלפפונים חפים מפשע. ראו זר, הוזרתי. אם המשיך הלאה, לא נפסקה הלכה כרבי עקיבא. לא נפסקה הלכה כרבי עקיבא, וכאן הפכנו לכאורה למשהו לא רלוונטי. יופי, אמרנו תורה, לא נפסקה הלכה. אבל אנחנו רואים בצורה נורא מוזרה, שבא לידי ביטוי בגמרא, וגם בראשונים, שהרבה מרכיבים הדברים שאמר רבי עקיבא ושמסברים ישמו עדיין נשארים קיימים להלכה. איך זה עומד? צריך לדעת סיבה מאוד מאוד ברורה למה רבי עקיבא לא נפסקה הלכה כמותו. בדרך כלל יש לנו כלל שאני רוצה להעלות כאפשרות בדבר הזה, בדיני ממונות יש לנו כלל הלכתי מאוד שיטתי, אלא אם כן נפסקה לך מפורשת נגדו. במקום שאין לנו ברור ודאי, שיש לנו מחלוקת בדיני ממונות בין מקל ובין מחמיר, כמו מי אנחנו פוסקים, כמקל, ספק ממונה לכולה. אם תנא קמא מקל אומר עם כל הכבוד, לא ברור שהוא ממש חלק, עם כל הכבוד לרבי עקיבא בדיני בני אדם אנחנו בודקים מה הכבוד של כל אחד, פסקו הלכה כמותו כי הוא המקל, כמו שאנחנו פוסקים המוציא מחברו עליו הראיה, שזה בדיוק הלכה כדברי המקל. מה פירוש? אני אומר שמגיע לי, אתה אומר שלא מגיע לי, ספק, מה אנחנו פוסקים? בוודאי, זה הקולה הגדולה, שמספק אתה לא עושה באיסור, זה בדיוק. רבותיי, הכלל המוציא חברו עליו הראיה, ברוב המקרים, אני לא רוצה פה להיכנס כי זה דיני ממונות, זה לא ענייננו, אבל הכלל המוציא חברו עליו הראיה, במקום שאין לך איזה מוחזקות של חזקה שמה שהטחתי האדם שלו, שזה גם חזקה שיש באלמנט של ראיה, של זכויות, למשל, אם אני בא, ואומר, הפליז הזה שאתה לובש הוא שלי, כאן המוציא מחברו עליו הראיה לובש לראות ראייתי. כי אם זה שלי, אז למה אתה לובש? אבל במקום שאני בא ואומר, אתה חייב בכסף. אתה אומר, אני לא חייב לך. אין לאף אחד שום ראייה. הכלל הוא, בענייני ממונות, ספק ממון לכולה. מספק אינך מוציא ממון. וגם כאן הולכים אחרי המקל. זה לא אומר שדברי רבי עקיבא נדחים מכל מקום. וכאן אני רוצה להראות שהגמרא באמת אמרה רבי עקיבא בהרבה עקרונות נשאר. רק שנייה, אני אציג את זה מיד דביר, רק שנייה, רבי עקיבא נשאר. והראיה שיש לעניין הזה, הראיות הן שתיים. קודם כל יש עיסוק רחב מאוד בדברי רבי עקיבא, ואנחנו יודעים שאין עיסוקים בדרך כלל, בדברים שאין להם שום משמעות להלכה. ב' רואים שהגמרא שואלת שאלה שהיא מיותרת לחלוטין, שמיותרת לחלוטין בדברי רבי עקיבא. מה השאלה? וזה הברקה שאמר אצלנו בשיעור הרב מתי, בעיניי כלי הפתרון יותר טכני. הגמרא פה שואלת שאלה מוזרה. מי אותו תנא שאמר שאסור לאדם לפגוע בעצמו?
שאסור לאדם לחבול בעצמו. והגמרא מתחילה להתפלפל מאותו תמה. אנחנו הרבה פעמים לא עושים את זה. בית, יש לנו עוד שאלה, למה פתאום הגמרא שואלת, מי זה אותו תנא שאמר אסור לכבול בעצמו, למה לא תשאל? גם, מי אותו תנא שאמר שמותר לכבול בעצמו? הכיוון שהציע הרב מתי, ואני חושב שכיוון מאוד ראוי, לא יכול להוכיח אותו במאת אחוזים, אבל זה כיוון מאוד ראוי, זה שיש שאלות שהגמרא שואלת ואנחנו מכירים אותן, שלמה היא שואלת את זה? לא כי משהו מטריד אותה, והשאלה הזאת נורא נורא נוראית וחשוב לדעת מי אותו תנא אחרי שוכחנו שהוא קיים. אלא מה חשוב לה? חשוב לה לענות את התשובה. חשוב לה להגיד את זה. והתשובה שם בגמרא לוקחת אותנו למשהו מרחיב ביותר, למשהו עם היבט רעיוני כולל, הגמרא כותבת את זה. זה לא הולך להיות שום ברוך להיות סתם. הגמרא מרחיבה את הגישה הזאת ברבי עקיבא, שאדם אסור לו לחבול בעצמו. את מי משדכת לתנא הזה? את רבי אלעזר הכפר, שנותן תפיסת עולם הרבה יותר רחבה, עם הרבה יותר השלכות, שהאדם צריך לטפח את גופו ולשמח את גופו וכו'. והעלה הרב מתי, ואני די מצדד בדבר הזה, העלה הרב מתי שיש פה הגד מרצון הזה של הגמרא. הגמרא באה ואומרת לנו לאורך כל הדרך שרבי עקיבא אומר לנו פה עיקרון. עכשיו, בדיני ממונות אולי קלנו, אבל זה לא אומר שהסיפור הזה לא נשאר, כי המחלוקת אחר כך בין רבי אלעזר הכפר, בניגוד למה שאמרו חלק מהפוסקים, אני חייב להגיד את זה, הרב רם טוען שאין הלכה כרבי אלעזר הכפר, ואני חולק עליו בעניין הזה שזה כזה חד משמעי, גם אם רב מוישה פיינשטיין כתב את זה, אבל אני יכול להגיד שבענייני הממונות באמת הקלו, אבל בענייני האיסורים, הגישה הזאת של רבי עקיבא, שהאדם הוא קדוש והגוף שהוא קדוש, אנחנו נראה, תישאר לנו במקום. כן, כי ספק איסורה לחומרה, כן. רגע. יש שם שתי ממרות בשם רבי עקיבא. כן, שתי ממרות והן סותרות. יש שם שתי ממרות בשם רבי עקיבא ומאחדים אותם. אין גישה אחת של רבי עקיבא שם. מנסים לאחד אותם, עוד מעט נראה. בושת, ומפרידים בין בושת לחבלה. אבל אחר כך אומרים אל התנאי. לגמרי. למה אתה מעדיף גישה אחת על השנייה? בגלל שאחת במשנה ואחת בברייתא? ואז היא מביאה דברי רבי עקיבא אחרים. אני עד אגיע לזה, זה פה עוד מעט. אתה אמרת חריגה, או רגע, אמרת פה נקודה מאוד שיפוטית. א', מה שאמרת יכול להיות קביל בגמרא, ואתה טוען שההברקה של הרב מתי שבעיני את אומרת, היא לא מוכחת ואני מוכן לקבל את זה, שיכול להיות שיש לי עוד גם איזה רעיון להגיד שאני לא רוצה להכיר פה גם למה הגמרא שאלה דווקא על מי שאמר אסור לחבול בעצמו. אבל
אני כן חושב שהרעיון פה מוזמן, אני כן חושב לאור ריבוי השיטות ולאור הפסיקות שנראה אותן בהמשך, של תוספות, של הרשב"א, של רבים אחרים, זה שאצל הרמב״ם רבי אלעזר הכפר הוא באמת מצומצם, אני אגיע לזה בהמשך, אבל רבי אלעזר הכפר לא שיטה הזויה וכולי. לא נזלזל לא בשמואל, לא ברשב"י, לא ברבי עקיבא, לא במאן דאמר חד ברבי אלעזר, יש לנו רשימה ארוכה, בואו נגיע לזה מיד. בואו נתחיל ונהיה מצומצמים בעניין הזה, של נתחיל חבלה בעצמו. הנושא הראשון שלנו הוא חבלה של אדם בעצמו. וכאן יש מחלוקת מאוד מאוד ברורה בין הרמב״ם לבין תוספות. כאשר הרשב"א, בית המדרש של הרמב״ן, הולך בשיטת תוספות. הרמב״ם אומר שתי מילים שהפכו להיות מאוד משמעותיות בעולם הפסיקה. מה הם שתי המשמעויות? אסור לאדם לחבול בין בעצמו ובין בחברו. שימו לב, הרמב״ם פוסק כמאן דאמר שאסור לחבול. לא, כמאן דאמר שהרב מתן, הרגע, הוא לא פה, זאת אומרת, אמר שהוא שולי, הרמב״ם פוסק שאסור לחבול. אתה פה, בסדר. אתה מספיק גבוה גם ככה, אבל אם אמשיך, אלא כל המכה אדם כשר מישראל, בין קטן, בין גדול, בין איש, בין אישה, חשוב שנראה את הרמב״ם הזה, תודה ג'רמי, דרך ניציון, אתם רואים את שתי המילים דרך ניציון, הרי זה עובר בלא תעשה. הרמב״ם מצד אחד פסק שאסור לאדם לחבול בעצמו, כי הרמב״ם איסור לחומרה, פסק איסור לחומרה, אבל נתן לזה מגבלה לא נורמלית. איזה מגבלה הוא נתן כאן? מתי זה אסור? כשזה דרך ריב. זה רק על המכה אדם כשר אחר מישראל. רגע, אתה רואה שיש הקבלה. אתה רואה שיש הקבלה, אומר, לא משנה האדם אחר, דרך ניסיון, או במילים אחרות, בן אדם שרוצה לפגוע בעצמו. בן אדם שרוצה להכאיב לעצמו. אבל אם למשל, יש אדם, מיד נראה, שנפקמינה, מיד נראה מה יקרה אם אדם רוצה לעשות ניתוח פלסטי. ניתוח רבותיי זה חבלה. זה לא דרך ניסיון, מה קורה עם שני חבר'ה? רוצים ללכת איזה אגרוף או ג'ודו, לשם הספורט, לשם הנאה, לשם הניצחון, לשם אני לא יודע מה. הרמב״ם דיבר על דרך מגבלה דרך ניציון. דרך אגב, חלק מהפוסקים, לא הבאתי את זה, לא נכנס לזה, אתה שומע רבי איתן, שהם שואלים באותה תקופה שזה לא ברור שזה פיקוח נפש, האם בעניין תרומת דם? מסתבר, תרומת דם זה חבלה, זה בדיוק חבלה, אתה מוציא דם. אמרו, זה לא דרך ניציון. ולפחות הם טענו, הם לא ידעו, מה שאנחנו יודעים היום, שזה פיקוח נפש, מה? מישהו אחר עושה. מה? תרומת דם מישהו אחר עושה, כמו הקזלת דם. לא, אבל אתה אומר לאורך כל הדרך, טוב, את החידוש הזה הם לא אמרו, הם ישבו את זה בדבר. רגע, ובן אדם שמוציא לעצמו דם, אתה... למה לא? למה לא? א', שים לב להצמדה פה, ואדם כן יכול. בוא נגיד, אני לא מצליח להבין את מה שאתה אומר בפשט כאן של השוואה מוחלטת. בכל מקרה אני יכול להגיד שאף פוסק שהסתמך על הרמב״ם לא למד כמוך במובן הזה, ולאדם אסור לחבול בעצמו דרך ניסיון, אבל מותר לו לא דרך ניסיון, כמו שלאדם אחר, כלומר, לא ראיתי את הגישה שאומרת שלך שדרך ניציון אל הכל, בין בעצמו בין אחרים, זאת אומרת בין דרך ניציון, הרי זה עובר ולא תעשה, אתה רואה שזה אותו עניין, למעשה... גם הסוף שלנו, אתה מוכיח שדובר בין החברות, כי דובר לא לשים את זה אחותו, כן,
אבל הרמב״ם אומר שכל הדין הזה שלא יוסיף להקותו, שלא יוסיף להקותו, זה בין בן אדם על עצמו, בין בן אדם לזה, ההשוואה הזאת. טוב, אני אומר, יכול, אני לא רואה את זה, אני חושב שזה. בוא נסכם פשוט בגלל לחץ השיעור, בוא נסכם. אני טוען שזה מנוגד לפשט. וואה, כנראה אתה בריא בנפשך. אתה כנראה, נו, מרוב שאתה בריא, אתה לא מכיר את האנשים שחותכים את עצמם, שפוגעים את עצמם, בשביל להעניש את עצמם. בואו נגדיר את זה. מה? מה? לא, אבל יש גם, סליחה, יש גם בן אדם שהוא כזה, טוב, דרך ניצאים, אני אומר, מה? בוא נגדיר את זה, בוא נגדיר את זה, אני לא יודע את האחוזים, נגד אנשים שכנראה אתה גם לא כעסת על עצמך פעם בטירוף בדבר הזה, הפסיקה מלאה במקרים כאלה, הפסיכולוגיה מלאה במקרים כזה, אני... גם זה נדיר. העבירות זה דבר, זה תופעה יותר שריחה. אני שמח שאתם כאלה אומרים שדרך ניציון בדבר הזה. אבל בכל מקרה, אני אומר, גם אם אתם, הפשט שאתם אומרים הוא לגיטימי, הפוסקים לא למדו ככה. אני גם חושב שהוא לא לגיטימי, אבל את אומרת, ובאמת, כתוצאה מזה התירו לבני אדם לעשות ניתוחים פלסטיים, לעשות כל מיני חבלות, לתרום דם לצורך המדע. התירו כי זה לא דרך ניציון. לעומת זה, תוספות. תוספות אומר, ואומר איש אין במראה ראיה, אלא שאסור לחבול אפילו לצורך, כגון אותה אישה שטיפחה על ראשה. וכן, האוהד אמכם, זאת אומרת, שנלחם כדי להשיג בגדים יותר יפים, לא ייכנס פה, וכן מקרע על המת. שימו לב בתוספות, הוא מקשר בין קריאה על המת, שזה בגדים, כמו שבגמרא, בין חבלה בעצמו, זאת אומרת, אומר אסור לצורך. איך אפשר אפילו לצורך? קודם כל ברור שתפיסת הרמב״ם פה היא תפיסה שאיסור הוא איסור של רוע חברתי, של אלימות, של אחווה, גם אם זה רוע אישי, שאסור שהאדם גם יחיב לעצמו. לפי שיטת תוספות זה משהו הרבה יותר רחב. מה זה הרבה יותר רחב, רבותיי? הגוף של האדם, גם לצורך, הגוף שלך הוא קדוש. הוא צריך להיות תמים, הוא צריך לשלם. אל תפגע בו. כמובן שצורך רפואי, דנים בזה הפוסקים מותר, כי ביטולה הוא קיומה, זה להציל את האדם, להבריא אותו. אבל כל משהו לא צורך רפואי, צורך כלכלי למשל. האם מותר לתרום כליה תמורת כסף, רבותיי? זאת מחלוקת שהפוסקים הם בין, אני חושב באופן כללי צריך, בסדר, אבל אנחנו יודעים היום שזה פיקוח נפש, זאת אומרת, זה, אדם לא חייב מצד פיקוח נפש, זה מחלוקת בין שהפוסקים עוסקים בזה, זה מחלוקת במביאים בהקשר הזה את המחלוקת בין הרמב״ם לתוספות. כאין תוספות, אני מדבר על גישה שלישית, אבל לא קיצונית כמוהו, יש לנו את הגישה של החוות יאיר. החוות יאיר אמנם הוא ראשון, הוא אחרון, ומראשוני האחרונים פוסק חשוב מאוד, שחיבר את החוות דעת, שזה ספר הלכה, רבי יאיר בחרך ואת החוות יאיר. והחוות יאיר, שזה על השולחן ערוך כמדומני, והחוות דעת, החוות דעת זה השוט נדמה לי, לא? החוות יאיר זה השוט, בסדר, אוקיי. החוות אומר, חובל בעצמו מותר לו לצורך. מאיפה הוא לקח את זה? הוא לקח את זה, הוא הכי מדויק לטעמי בגמרא. הגמרא אמרה שאיסור החבלה זה כמו בל תשחית של עץ. כמו שעניין בל תשחית בעץ, לצורך.
לשפר מותר, כפי שאמר רבן חנן, כך גם חבלה, אם היא לצורך, מותר. ואיזה רם בגוש הביא את החוות יאיר כהוכחה לזה שמותר לבצע ניתוחי לייזר לשיפור ראייה, או במקום להיפטר ממשקפיים. הרי זה לא פיקוח נפש, זה לא איזה משהו שהוא צורך קיומי, כך טוענים של הבריאות, אולי היום חושבים אחרת, אין לי מושג, הניתוחי לייזר של העיניים. והטענה לפחות שראיתי בכמה דיונים בפסיקה, אני לא רוצה לעמוד מאחורי כל טענה שמישהו כתב, אבל זה נשמע הגיוני, שכך כותב גם יהודי שהוא פוסק חשוב, ואני חושב בעיניי, לא יודע אם שמעתם עליו, הרב יעץ רימון, שלפי התוספות זה בעיה, אבל לפי החוות יאיר שנראה כרפשט בגמרא, זה לצורך וזה מותר. העולה מכאן שראינו פה ספקטרום של דעות. דעת הרמב״ם בא ואומרת, אין איזה קדושה אבסולוטית בגוף. זה פשוט שאלה חברתית, אנחנו לא רוצים אלימות, אסור לריב, רשע למה אתה כרעך, גם אם רעך זה אתה. לפי התוספות, שזה מתאים מאוד לפסיקתו, נראה בהמשך, הגוף הוא קדוש, ואין לפגוע בצלם אלוקים, וחוות יאיר, שברוח הדיוק של הרב אלחנן, באמת מבדיל בין צורך ללא צורך. סיימנו את הנושא המצומצם של, אתם איתי רבותיי? סיימנו את הנושא המצומצם של חובל בעצמו. עוד הערה מצומצמת, לפני שנתחיל בעניין היחס לגוף בכלל, זה שאלה שחשף בפניי הרב אלחנן, כי אני ראיתי את פשט הגמרא ואת התוספות, ואז רב אלחנן הסב את תשומת ליבי להמאירי. רבותיי, רבה, כאשר עומדת לפני רבה, סתירה בין המשנה לברייתא, רבה מנסה ליישב אותה על פי דרכו של רבה, יישוב מאוד מאוד דחוק. רבה, מי שמכיר, ניכנס, משתמש הרבה, ההתייחסות שלו למשנה היא די חופשית. רבה כבר הוכיח, התלמיד חכם הגדול, הרב פרופסור דוד אנשקי, אני לא יודע אם מישהו שמע פעם את השם, שחסור מחסר רבה הכי קטני זה כלי של רבה ולא כלי של אביי. רבה משתמש הרבה פעמים במשהו שנראה לנו קצת מופרך, שהמשנה היא חסרה וצריך להוסיף לה כל מיני טקסטים. אומר רבה, משנה אחת, מקור תנאי אחד עוסק בחבלה ואסור לאדם לחבול בעצמו, מקור שני עוסק בבושת ומותר לאדם לבייש את עצמו. כך הוא מסביר את המחלוקת. לאחר מכן, הגמרא מראה שזה בלתי אפשרי להמשיך עם זה, ואומרת הגמרא ביטוי שכולנו מכירים, רבותיי, אלא תנאי היא. כשהגמרא משתמשת במושג אלא, מה בדרך כלל אנחנו מבינים, רבותיי? מה הוא עושה מילה אלא? מפילה את מה שאמרנו כאן, ואכן תוספות, כותב שכל הניסיונות תירוצים שהיו לנו ביי ביי הלכו, ואנחנו נשארים עם העניין שיש שתי דעות. בצורה מפתיעה, אני אפילו לא חיפשתי, כך היה פשוט לי. אבל אז רבי אלחנן הראה לי, המאירי, בית הבחירה, שזה ספר שמדבר על דברים לפסק, אומר מסקנות של גמרא, הוא לא עוסק בדיונים בגמרא, המאירי, בית הבחירה, אומר, ומשאיר את החילוק הזה, אומר, אדם מותר לו לבייש את עצמו, אפילו שאסור לו לחבול בעצמו, כי אני אומר, אין לנו
אלא להגיד שבכל אופן יש פה מחלוקת תנאים, שאין פה הרמוניה, שיש פה עדיין מחלוקת אליבא דרבי עקיבא, אבל כל מה שאמרנו קודם, כל מיני תירוצים, הם אפשריים. זה די דחוק בגמרא בעיניי, אבל המאירי אמר את זה. המאירי אמר את זה. אתה רב אלחנן, לא למדת בפשטות, גם כן שאלה זורק את הכל? אני כך למדתי. אבל אני יכול להסביר את זה אחרי שהמאירי אמר את זה. והמאירי מחלק בין העובדה שאדם אסור לו לחבול בעצמו, לבין העובדה שמותר לו לבש את עצמו. קודם כל שימו לב שהמאירי לוקח, כמו הרמב״ם, את כולם לוקחים את רבי עקיבא להלכה. כן, הרב יעקב. אני חושב שזה הנקודה, היות שמאירי הולך עם התפיסה האחרונה של הגמרא, שכל הבעיה זה לצער את עצמך, זה משהו סובייקטיבי, החוויה האישית של האדם, ממנה זה גם הגיוני מה שהוא אומר, שאם אדם לא מקביל על כבודו, אז אין בעיה. זאת אומרת, כאשר חשבתי שביזיון זה בעיה בגלל שזה סוג של רצח, שזה פגיעה בכבוד האדם שנברא בצלם, אנוש, אין אחרי. אז למה בחבלה, זה גם אם בן אדם רוצה לעשות את זה, למה בחבלה? אני מסכים, רק תמשיך הלאה, למה בחבלה זה אחרת? לא, בגלל שחבלה זה אובייקטיבית, פגעת בגוף. רבותיי, אני אציג את הדברים, אני חושב שרב יעקב צודק. מה ההבדל באמת בין ביוש לבין חבלה? יכולים להיות, רב יעקב, אני חשבתי על שני כיוונים, רב יעקב הציג אחד מהם. או כיוון אחד בא ואומר, אדם שמבייש את עצמו, זה מה שהוא רוצה, זה לא אותה בושה. אולי הוא היה חסיד קוצק, אולי הוא למד בנוברדוק, שמעתם פעם על האסכולות האלה? והוא רוצה לעבוד את השם ולבטש את עצמו, והוא מקבל עליו ייסורים, רוצה להוריד לו את האגו. זו אפשרות אחת. אפשרות שנייה זה להגיד שיש הבדל בין בושה, וזה אני חושב הכיוון שיותר רב אלחנן הלך אותו. אתה איתן רב אלחנן, זאת אומרת, אני הבנתי ממך כיוון אחר מרב יעקב, תקן אותי, זאת אומרת, שאומרת שיש לנו עניין מוחלט בזה שאדם לא יפגע בגופו, אין לנו עניין בזה שלא יפגע בכבודו. אין לנו עניין בזה, לפעמים בן אדם מותר לו שיהיו לו שיקולים לבייש את עצמו, אולי בגלל גאווה, אולי בגלל דברים, זאת אומרת, מותר לאדם לבזות את עצמו. אנחנו לא רוצים בשום פנים ואופן שהוא יפגע בגופו, אבל אני אומר, מכל מיני שיקולים אנחנו מרשים לא לפגוע בעצמו. אתם מבינים, יש פה שני כיוונים. זה מה שהתכוונת הרי באלחנן. טיפה שונה, אז תגיד. אני רציתי להגיד שהגוף של האדם בבחינת סוף מעשה במחשבה תחילה מבטא עוד יותר את הצלם אלוקים שבו מאשר האישיות שלו. אישיות זה דבר שהוא הרבה יותר בבחירתי ובעיצובי. אני בוחר לפגוע בזה, בבחירה שלי פגעת באישיות שלו. דווקא הגוף שנראה לנו כיותר בהמי, אולי הוא מבטא יותר את הצלם אלוקים שבי ובו אסור לי לפגוע. אוקיי. אז יש פה אפילו אפשרות שלישית, אם כי יש פה מכנים משותפים שזה פשוט, רב יעקב אמר שההבדל הוא סובייקטיבי. הרב אלחנן ואני, בשני הכיוונים אחרים, אומרים שההבדל הוא אובייקטיבי. זאת אומרת שבושה זה משהו שמותר לבייש את עצמו. אתה בגלל שזה לא צלם אלוקים, אני בגלל שבושה זה דבר שלפעמים בן אדם משתמש בו כדי להגיע למדרגות עליונות וכולי דברים כאלה. אני גם מסכים עם הבחנה, השאלה מה הבעיה? אני מסכים עם כולם, זה שתי אפשרויות, הוא עיניו שלוש. לא אפשרויות שונות אפילו, אני חושב, כאשר הבעיה הייתה, אך אדם חן אתכם לדרוש, אם שם אתה מחפש חילוק, צריכים להגיד, שם חייבים להגיד כמו הבחנן, שהחילוק הוא שאתה לא רואה את הבושה כחלק של צלם האנוש. אבל כשאתה מגיע למסקנת הגמרא, שמאירי מאמץ אותו, הבעיה לא קשור לזה שאדם צלם או לא צלם, הבעיה נטו שאין לאדם לצייר את עצמו. נכון, המאירי מבין, אך דמכם לנפשותיכם. בהתחלה. שם התאמר שזה רק בנפשות. הוא ברגע, בחבלה, הוא משתמש בזה. למה הוא מביא? הוא יכול להביא רק את המסקנה. מבחינתו זה תמונה שכוללת את שניהם.
הוא לא דוחה את זה, כך נראה קצת. הבעיה שבהתחלה הוא אומר שזה איסור דיאורייתא, הוא בסוף אומר שזה איסור דרבנן, אז נראה שמשהו כן משתנה שם. טוב, אני מציע שהמאירי יישאר פה, אני לא יודע אם זה קשור, זה שהוא אומר בהתחלה דיאורייתא או דרבנן, אם זה קשור לזה, אבל הוא יעשה את זה. עד כאן עסקנו בדברים הקונקרטיים, הראשונים של הסוגיה, החבלה והבושה, אבל כפי שאמרנו, הגמרא בעצמה לוקחת את הסוגיה שלנו למקומות הרבה יותר עקרוניים, או הרבה יותר רחבים, שזה באמת היחס של האדם לגופו, ודברי רבי אלעזר הכפר. וכאן חשוב לציין שיש לנו, לפי דעתי, שלושה שלבים, יש לנו הרבה שלבים, לא נספיק את הכל היום, שבהם עסקו בדיון שבין רבי אלעזר הכפר לרבי אלעזר, בלי כפר, בעניין הזה, ולכל דור לפי דעתי יש את ההיבטים שלו. אני כבר מוסר את הדורות, הדיון הראשון הוא דיון בתנאים. רב, אפשר? כן, כן. לפני שנכנסים לזה, איך אתה מסביר את זה שהלכאורה הראשונים, זאת אומרת, למה הדיון הזה לא נמצא בסוגיה שלנו? למה הם הוציאו אותו מהסוגיה שלנו? למה הרמב"ם מביא לימוד שבכלל לא מוזכר בהקשר של החובל בעצמו? למה התוספות בוחרים באחמכם לנפשותכם ולא במשהו כאילו... למה השיעור כללי זה היה חייב להיות בשתי חלקים? מה ההיגיון בזה? פשט הסוגיה היא שזה היה הלב של הדיון של החובל בעצמו. יש סוגיה מקבילה שפשוט לא היה זמן במורה מקומות, זאת אומרת, ולפי דעתי גם הרמב"ם וגם המאירי ערבבו פה את שתי הסוגיות, אבל אני לא רוצה איזה... הם לקחו את זה לכיוון... הם לא ראו בזה סתירה, הם ערבבו אותה. אני... אולי, לא אספיק לגעת בזה. רבותיי, אני רוצה להתחיל, הדור הראשון שאליו צריך להתייחס, וחבר'ה תתרגלו להתרגל, זה דורות התנאים. ודורות התנאים, יש להם סוג של אמירות מאוד מפורשות בעניין הזה. אחר כך יש לנו את הגמרא הבבלית, הירושלמי לא מצאתי שהתייחס כל כך לעניין הזה. יש לנו את הגמרא הבבלית. אחרי כן יש לנו דור שלישי, זה הראשונים, שבעיניי זה הדור הכי מעניין בעניין הזה, כי זה נוגע להגות שלהם על היחס בין חומר וצורה, גוף ונפש. הדור שאחרי כן זה דורות המקובלים, והדור שאחרי כן זה החסידות, ובעקבותיהם הרב קוק. למעשה זה נושא כל כך מהותי, אנחנו לא נספיק את הכל היום, זה נושא כל כך מהותי אל עצם החיים שלנו, זה נושא שהוא חייב להיות נושא דיון גדול בבית המדרש, נושא שחייב להיות בדיון גדול בכל הישיבות. למה? היום צורת החינוך באותניאל, שאני חושב שמשקפת יותר את צורת החינוך המודרנית העכשווית גם לשלילה, היא שאין מקום לדינים. אין מקום לכיסוח הגוף. אנחנו מדברים ברוחו של הרב קוק, ברוחם של חלק מהזרמים החסידיים, נפש בריאה בגוף בריא, חיזוקים חיוביים, זאת אומרת, אתם תראו, הדברים, הכל בטוב, הכל בטוב, לראות נקודה טובה, הכל. רבותיי, אני מאוד בעד העניין הזה של נקודת הורך, צריך לדעת שיש גם כיוונים אחרים, ולפעמים אני גם, בניגוד לרב רם, אני פחות נחמד ממנו, אני נהנה הרבה פעמים להזכיר את זה שיש, כמו שיש נקודה טובה, יש גם נקודה רעה, או לפעמים לא יזיק לאדם לזכור שיש גיהנום, ובגיהנום, חם, אבל לא חום שאנחנו רוצים לרומי. איך אומרים, יש תנורים, יש גרילים, יש טוסטים, יש שם מחוותות, לא יודע מה בדיוק שם בדבר הזה שאף אחד מאיתנו לא יזכר. אני למדתי שהקדוש ברוך הוא, איך אומרים,
בחינות מסוימות ראיתי גם בעולם הזה, איך אומרים, יש גם כפות בחיים, פה ושם. אז הגישה, לעומת, ממש, איך אומרים, גישתו של רבי אלעזר הכפר. יש ישיבות שהן היום מיעוט, כי רוח הדור היא, זאת אומרת, אבל כל הכבוד להם, כי כל מישהו במיעוט צריך להיות כל הכבוד לו, שהם מעיזות לבטש את האנשים. אומרים שעוד יש כאלה, אני מקווה שיש כאלה, לרוב הן לא קיימות כל כך. כולם משתדלים להיות נחמדים. גם בתי הספר היום, איך אנחנו אומרים, הם לא סמכותיים, הם דמוקרטיים, הם הכל בחיוביות. אבל הסיפור הזה לא פשוט, והוא צריך להתחיל אצלנו לפחות איזשהו דיון בזה. ובדברי התנאים, החל מהספרי, דרך דברי התנאים, יש שני כיוונים ברורים וקיצוניים לחלוטין ביניהם. יש את שיטתו של של רבי ישמעאל ורבי אלעזר, רבי ישמעאל במדרש ורבי אלעזר שמופיע בברייתות בבבלי, שמה אומרים רבותיי? שהדמות של הצולר, כפי שמצולר זה מושג מקוחניקי, שהוא איזה תואר גנאי כזה, ראשי תיבות, צדיק ורע לו, שובל מסכנות, שהדמות של הצולר, רבותיי, זה שמבטש וזה שמסגף, היא דמות חיובית. הוא קדוש, נקודה, חזמת, הוא קדוש. ויש אמירות של רבי אלעזר הכפר, שכל היושב בתענית נקרא חוטא, ונזיר נקרא, מי הוא הגרסה הטרום הקוכניקית של הצולר? מי הגרסה הטרום הקוכניקית של הצולר? הנזיר. מה אומר עליו רבי אלעזר הכפר? הוא לא אכל בשר, לא שתה יין, כל הטבעונים פה, כל הצמחונים פה, אני לא יודע מה. לא אכל בשר, זאת אומרת, נקרא חוטא. הנה אתם, רבי ישמעאל פה, עכשיו, יתר על כן, אני חייב להוסיף איזה משהו שמבלבל, יש לנו עוד מקור שמופיע בגמרא בתענית, גמרא בתענית, בדברי רבי אלעזר רבותיי, מה אמר מקודם רבי אלעזר כל היושב בתענית? כל הנזיר נקרא קדוש. ויש לנו ביטוי הפוך בגמרא בתענית, ואמר רבי אלעזר, לעולם יעמוד אדם עצמו כאילו קדוש, אמרו לו בתוך מאה. זה הביטוי הכי מפורש אני מבין, רבותיי. המאיים שלי, שבעוונות הם גדולים, מן הסתם את אומרת בדברים האלה, ואפילו המים של כל האנורקטים כאן שיש בישיבה, זה דבר קדוש, זה גוף האדם, יש קדוש, ומה אנחנו צריכים, מה אנחנו עושים לקדוש בדרך כלל? מקריבים לו קורבנות, בשר, סטייקים והמבורגרים, ומנחות, פיצות ועוגות, ואני לא יודע מה, וכמובן, נסכים, בעזרת השם, לקראת פורים, נסכים, יין, בעניין הזה. אנחנו אומרים, רבותיי, זו תפיסה קיצוני להפוך. רבותיי, דברי התנאים, אם אני עובר בדור הראשון של התנאים, הם מאוד מאוד חדים לשני כיוונים. ואנחנו רואים פה שני בתי מדרש עם תפיסות עולם לא שונות, אלא מקוטבות, מנוגדות. ביחס לאדם ולגופו ולדרכים בעבודה, רבותיי, זה דרכים בעבודת השם. רבותיי, אבל אז מגיע הבבלי, וצריך לדעת שהבבלי באמת עושה פה דבר מאוד מאוד חכם. ככלל, מה המדיניות של הבבלי בכל הסוגיות? לבלגן ולערבב ולהרכיב את הדברים.
ואני אומר את זה במובן החיובי. כמו בבבלי נגדל בבל, וואלה, רבי יעקב, מדהים. הבבלי מבבל את הגולל ומבולל את כל הדעות האלה. ומיד נראה, הבבלי יש בו מלא חילוקים. רבי אלעזר למשל אמר שתי אמירות הפוכות. מה אומר הבבלי? שתלוי באיזה אדם מדובר. הדמצים לצורי נפשי, הדלא מצים, בן אדם, איך אומרים, בריא, מוזן, חזק, שאף קצת לעניין הנהנתנות, יכול קצת לצייר את עצמו, אז נזיר נקרא קדוש. אבל בקיצור, מה עושה הבבלי? הוא אומר לכל הצולרים, רבו ישראל, מה אומר לצולרים? יאללה, בואו להתוודות, בואו למשקה. ומה אומר לכל הנהנתנים הזכוכים? חבר'ה, כמו שאמרנו, יש גיהנום, יש מכות, יש איזה... תתחילו, אל תעופו על עצמכם. הבבלי עושה פה דבר, אני מקצר פה, אני רוצה שתעברו בסדר, זה מה שעושה הסוגיות. הוא מטלי את הכל, יש פה גם הראה לי רב שמעון ברמן, הראה לי גם בבלי בכתב יד שהוא מדהים. והוא ניתן לכם פה כתבי יד מינכן, מיד אגיע לזה, שתלמיד חכם שמתענה, תלמיד חכם שמתענה הוא ממעט במלאכת שמיים, ולכן דרך אגב אני יכול להגיד שנוצרה תענית, שהיא התענית המדהימה והראויה לבחורי ישיבה, עושה רק טוב, לא עושה שום דבר רע, אני ממליץ עליה בחום, אותי זה מציל, מהרבה בטלות, מהרבה מדוחים, תענית שעניינה רק טוב, שאני מתכוון ל... תענית דיבור. אין בדבר הזה, תענית דיבור לא עושה שום מזקים, רק משקיע את האדם בתורה וכולי בדברים האלה. עכשיו, עוד יותר, יש לנו בבבלי גמרא מאוד יפה את הסיפור של שמעון הצדיק. שמעון הצדיק הוא... מורבב בעניין הזה. הוא אף פעם, הוא כהן, אצל כהן מצווה לאכול קורבנות. כהנים אוכלים ובעלים מתכפרים, זה עבודת השם שלהם הכהנים. הם גם מתפרנסים מזה. שמעון הצדיק בא ואומר, מעולם לא אכלתי קורבן, שם נזיר תמם. חוץ מסיפור אחד של אותו נזיר מן הדרום, חבר'ה, יש יתרון לדרומיים בעניין הזה, שבא אליו פתאום בן אדם שהוא כולו יפה, כולו מתוק, בחור צעיר, נמרץ, דינמי, ספורטיבי, אחלה, קבוצותיו סדורות לו טלטלים, כמו כל המתייפיפים כאן, והוא נזיר. שואל אותו, וואלה, מה נפלת על דבר כזה? מה זה השאלה? למה השאל דווקא אותו למה הוא נפל? אני רוצה להגיד מסוים, הרבה פעמים, כל מיני דברים שאנחנו עושים בעבודת השם, אפילו לפעמים חזרה בתשובה, זה בא לפתור לפעמים כל מיני בעיות אישיות של בני אדם, שהם חושבים שוואלה יחליפו דרך, לכן הם הרבה פעמים מקצינים החוזרים בתשובה, כל הבעיות של האם בן אדם הייתה הבעיה של סמים, יאללה, או של פשע, או של התמכרויות, שאני יודע מה, וואלה, יהיה דתי, השם יעזור, הכל יהיה טוב. ואז מתגלה שזה קצת עוזר, אבל עוד יש סיכוי שהוא ירביץ קצת לאשתו לפעמים וכל מיני דברים כאלה, שזה לא עוזר לגמרי. הרבה פעמים אנשים באים אל האמונה, איך אומרים, לא רוצה לדבר על התהליך חזרה בתשובה של כמעט כל הפושעים, כשהם באים להארכת מעצר, פתאום רואים שאחוז הדתיים בין המובאים להארכת מעצר הוא כמעט 100%, כולם באים עם כיפות. בעניין הזה. לא שמעתם על התופעה הזאת. וצריך להפך בזכותם, שהם כנראה מאמינים, זה רק המעצר עוזר להם לגלות את האמונה הגנוזה בעניין הזה. אבל, רבותיי, הוא רואה מישהו, וואלה, בסבבה בחיים שלו, וואלה, מה נפלת על נזירות? ואז הוא אומר, את הסיפור אומר, הסיפור הזה, רואים שהבן אדם בא ממקורות טובים, ולכן הוא אכל אותו.
אבל יש נזריים שהם ככה וככה. כלומר, שמעון הצדיק בא ואומר, והגמרא שם אומר שזו אותה שיטה של רבי אלעזר הכפר, שהסיפור תלוי מה המוטיבציה, לא רק אם אתה יכול להתענות או לא יכול, אלא שאלה מאיזה ראש אתה בא. במילים אחרות, הבבלי עשה דבר שלכאורה האקדמיים פה לא יאהבו אותו, לקח את האמירות המוחלטות של התנאים ובלל אותם זה בזה והפך את כולם לשיטה אחת. מצד שני, זו שיטה מאוד עמוקה, מאוד ברורה, ויכול להיות שזה באמת היו הכוונה של התנאים, אני לא יודע, רק תפסו אותם. אתם יודעים מה קורה הרבה פעמים לרבנים שאומרים משהו? מה קורה הרבה פעמים לרבנים שאומרים משהו? הם אמרו את זה בהקשר מסוים, לאדם מסוים בדברים האלה, ואז מה הפכו אותם? הפכו להיות האמירה הזאת לאמירה גורפת שנמצאת בכל מקום, בכל זמן, לכל אחד. למשל, על הסיפור היה בזמנו מישהו, שם נמצא במו, שהייתה לו ביקורת על עתניאל, ואמר, כאן לומדים חסידות, הרב צבי יהודה אמר לא לעסוק ברב נחמן לפני שיעור זי. עכשיו, אני לא מגדולי, והוא אמר את זה בשם הרב טאו, שמקור מאוד מאוד אמין. אני לא מגדולי המקורבים, לא הייתי כמו הרב טאו, אני לא מגדולי המקורבים, הייתי לרב צבי יהודה, אבל אני יכול להעיד עדות אישית, רבותיי. הרי אני מוסר מודע בשלכם שאני בתור בחור, בסוף שיעור א', הגעתי לרב צבי יהודה, והוא המליץ לי ללמוד את רב נחמן. עכשיו, מה אני מבין בזה? לא שהרב טאו חס וחלילה שקרן, חס וחלילה, לא אומר את זה אפילו באב אמינה, אלא מכאן אנחנו לומדים את גדלותו של רב צבי יהודה, וזה סימן לרב טוב, שלאיקס הוא אמר לא ללמוד חסידות, ולוואי הוא אמר כן ללמוד חסידות. ככה אני מפרש את זה. ואכן יכול להיות שאומנם הביטויים שלנו בדברי התנאים הם ביטויים חדים וחד כיווניים, אבל בהחלט יכול להיות שהבבלי בצדק עשה כאשר כהגדרתו של רבי יעקב הוא מבולל את כל השיטות. ואומר הכל תלוי בעניין. בראשונים, כבר לא נשאר לנו הרבה זמן, העניין הזה, אני הולך אמנם להתחרות במגרש של מורנו רבינו עטרת ראשנו, הרב שלום הצדיק, אבל בראשונים הם הפכו את העניין הזה להיות עוד פעם אידיאולוגיה קבועה בעבודת השם, דרכים שונים בעבודת השם, ואני רוצה להתחיל ואולי אחד מראשוני ההוגים בתקופת ימי הביניים והחשובים שבהם, האדם שהוא הכי פחות עתניאלי והכי פחות שייר לתקופת... נו, מי זה הכי פחות עתניאלי? חובת הלבבות כמובן. מה? חובת הלבבות אומר את הדבר הבא, אני אגיד את זה בקיצור, וכדאי שנדע. קודם כל, למה נוצרה גשמיות, רבותיי? מה ערכה של הגשמיות, רבותיי? ארץ ישראל, חומר קדוש, קידוש החומר, תשכחו מזה. החומר קדוש בגלל שהוא עושה שליחות חשובה של הקדוש ברוך הוא. ומה הוא? הוא החומריות, הוא הסתרה אחרה, הוא מלאך המוות, הוא יצר הרע. מה התפקיד של החומר? לנסות אותנו. דברי בעל חובות הלבבות מיוסדים על המשנה המדהימה במסכת אבות. ודע, לא מופיע פה במקומות, אבל כולם מכירים אותה, אני חושב. ודע, שהעולם הזה דומה לפרוסדור, מכירים את זה?
והעולם הבא דומה לטרקלין. עדכן עצמך בפרוסדור כדי שתיכנס לטרקלין. במילים אחרות, העולם שלנו, אפילו הייתי אומר, הוא יותר מטירונות, הוא מסלול מכשולים, הוא איזה בוחן. הקדוש ברוך הוא הקים כל מיני גדרות טייל וכל מיני מחסומים וכל מיני שדות מוקשים, שתפקידם לנסות את האדם כדי שיוכל לקבל כלשונו של הרמח"ל, אני קצת מערבב, אבל זה, במובן הזה זה הולך באותו כיוון, כדי שיוכל לקבל לחם שאיננו לחם חסד, כדי שיוכל לקבל את שכרו מושלם, הוא צריך לעבור בעולם הזה כדי שינסה אותנו. והכיוון הזה שהוא כל כך לא קיים לדעבוני, בעתניאל, כי אני חושב שהוא חסר, הכיוון הזה, קיים אפילו אצל רב נחמן. רב נחמן נהג להגיד שהוא לא מפחד מזה שידון אותו לגיהינום. למה? כי הוא כבר כאן. יש בעולם הזה שלנו מרכיבים של גיהינום. כן. עוד יותר, נכון. אז העולם שלנו הוא עולם... ואנחנו, מה אנחנו צריכים לעשות? ויהיה שכמו לסבול ויהיה למעשה עובד, להעביר בהצלחה את המסלול הזה עד... ומתי מסתיימים במבחני הבגרות? כמובן הקדוש ברוך הוא קובע מתי. מקווה, בעזרת השם, אני אומר, אני הקטן מקווה, שהוא לא יקצר לכם את המועד, לאף אחד. המבחנים אמורים להסתיים אחרי 120 שנה, בעזרת השם, אני מודה שאני מכניס קצת את ההשקפה שלי, ולא דקה אחת קודם. זה לא חובת הלוואות, לא אמר את זה. אני כבר אומר. בעניין הזה, על כן, רואים, עם הגוף אנחנו צריכים להתמודד. ולא רק להתמודד, ולא רק להתמודד, אלא לדעת שהוא יצר הרע, ואם אני אשתמש באחד הביטויים שלו האחרונים, אני כבר אומר, אם אפשר להסתכל בשער הפרישות, חלק ב', פרק ב', כי הגברת התאווה לשכל היא ראש כל חטאת וסיבת כל הסיבות, ו... תסתכלו בפרק ז' בעמודה השנייה, שזה הביטוי הכי חריף, וכל אשר נוספה הארץ יישוב, נוסף השכל חורבן. יש פה קונפליקט מובנה בין הרוחניות לגשמיות, והשאלה מי ינצח? מלחמת בני אור ובני חושך. איך ננצח? נכסח לגשמיות את הצורה. זוהי שיטת חובת הלבבות, מכיוון שכן, אחת מהדרכים שלו בעבודת השם, אני אומר, זה כבר דרך השפלות והענווה. הבן אדם צריך לדעת שהגוף שלו, שהוא דפוק. חלק מובנה בתפיסה, אני רואה שכבר מתחיל להיות מאוחר, חלק מובנה, אבל אנחנו פה עתניאל עם רבי יחזקאל. אז... חלק מובנה בעניין שאנחנו צריכים לדעת בלשונו של הבעל חובת הלבבות שאדם הוא חסר. או בלי מרחבות, האדם הוא חנטריש. האדם הוא דפוק. האדם הוא לא מושלם. והוא צריך לדעת את זה ולא עוף על עצמו, והוא צריך להרגיש לא טוב במיוחד עם עצמו. מי שיותר מדי מרגיש טוב עם עצמו, אף לכל מיני מקומות, ודרך אגב, אני רואה את זה בחיים. אני מזכיר את כל האולמרטים למיניהם, ואולי עוד נצטרך להגיד, לא יודע, אני מקווה שלא, הנתניהויים האלה והקצבים וכל הדברים האלה. ניסיון העושר והכוח הוא ניסיון גדול. הראשי ישיבה, הרבנים, כולה, את אומרת, רבותיי, שבן אדם עף על עצמו יותר מדי מהר, יותר מדי, זה בסוף הוא... הופך להיות במקום הכי נמוך בעולם.
אז זו שיטת בעל חובת הלבבות. אני אצטרך רק להגיב ולגמור, ואני אנסה שיהיה לזה המשך, במיוחד שדברי המקובלים, זאת אומרת, אולי בשבוע הבא, אני רוצה להגיד איזה משהו כזה. הרמב״ם נורא נורא מוזר וסותר את עצמו בהלכה. הרמב״ם אומר דבר והיפוכו כל הזמן, מזכיר קצת את הבבלי, אבל זה לא לגמרי פשוט. אם נלך פה לרמב״ם, הרמב״ם הלכות נזירות פרק הלכה ג', נדר בנזיר וקיים נדרו כמצוותו, הרי זה עושה שלוש מצוות עשה. האחת ככל היוצא מפיו יעשה והרי עשה, והשנייה גדל פרה שיער ראשו והרי גידל, והשלישית כנראה פעם לגדל שיער זה היה בזיון רבותיי, והשלישית תגלחתו עם עבד קורבנותיו של מר וגילח הנזיר. רבותיי, הרמב״ם אומר, וואלה, שלוש מצוות. לא מזכיר בכלל את רבי אלעזר הכפר בהלכה, ומכאן לפי דעתי טעו חלק מהפוסקים כאשר טענו שרבי אלעזר הכפר הוא לא להלכה, ואני מחכה למה שיגיד הרב רם, כי נדמה לי גם הרב רם אומר שרבי אלעזר הכפר הוא לא להלכה. ואני חושב אחרת. מצד שני, אומר הרמב״ם, האומר, קודם כל הוא אומר, יש מקרים של להיות נזיר, זה רשע. האומר, הרי אני נזיר, אם אעשה כך וכך, אם לא זכרים, אם אני אקשל בבחינה, לא יודע מה, או אם אני אעשה עבירה, אז אני אהיה נזיר, זה רשע. תחליט. אם זה להיות טוב, ומקיימים מצוות, מה זה, אז מה עשית את זה אם? מותר לי להגיד, אם אני אגיע לאיזשהו מקום, אני מבטיח ללמוד יותר תורה? מותר לי. למה אומר הרמב״ם שנזיר, שתלה את נזרותו בזה, הופך להיות רשע? עוד דבר, בהלכות דעות, מה כותב הרמב״ם? זה הרור, מה כותב הרמב״ם בהלכות דעות? ראיתם את הרמב״ם בהלכות דעות? מה כותב הרמב״ם בהלכות דעות? תוכל לשים לנו כל הכבוד שלי, אתה צריך. לפיכך, בואו נראה, המהלך בדרך זו שהוא כותב קודם, מקרא חוטא של יתנות, שהרי הוא אומר בנזיר, וכיפר עליו מאשר חטא לנפש, אמרו חכמים, ובל נזיר שלא פרש של מן היין, צריך כפרה, המונה עצום מכל דבר ודבר, על אחת כמה וכמה. לפיכך ציוו חכמים שלא יימנע אדם עצמו, אלא מדברים שמנעתו התורה בלבד, ולא יאסר עצמו בנדרים ומשלות בדברים המותרים. כך אמרו חכמים, לא דייך במה שעשרה תורה, אלא שאתה אוסר לך דברים אחרים, ובכלל הזה אלו שמתענים תמיד, שימו לב למילה תמיד, עוד נחזור לזה, אינם בדרך טובה. ועשו חכמים שיהיה אדם מסגף עצמו בתמיד. ועל כל הדברים לך ויוצא בזה סיבה שלמה, ואמר, אל תהיה צדיק הרבה. אל תהיה צדיק הרבה, רבותיי. כותב את זה הרמב״ם. מצד שני, הרמב״ם במורה נבוכים, בזה אני ממש מסיים את השיעור, משאיר את זה בשאלה. פשוט צריך להכיר את שיטת הרמב״ם, התשובה שלו היא דווקא מאוד ברורה, אבל לא יהיה זמן. מי שרצה את התשובה יקרא את השמונה פרקים, התשובה שם כתובה כמעט במפורש. מהצד השני, המורה נבוכים בחלק ג' שמדבר על טעמי המצוות בפרק ממח, וטעם נזירות מבואר מאוד. הרמב״ם נורא מצליק את נזירות. והוא הפרישות מן היין, רבותיי, לידיעת כל שוכני הפאבים למיניהם ואלה ש... אשר הפסיד מן הראשונים והאחרונים רבים ועצורים כל הרוגם, כל הרוגה, וגם אלה ביין שלנו, רבותיי, היין, האלכוהול, הסמים, כל הדברים האלה הרסו לאנשים את החיים, ולהרבה. וחלק מהאנשים האלה התחילו בתור ביני שמבטיחים. ודרך אגב, אני אומר את זה בתחום למשל של הלגליזציה של סמים קלים. רוצה להגיד לכם איזה משהו, מילה, חבר'ה, תישארו, תגידו את זה אומרת. הסתדרות הפסיכולוגים הוציאה מחאה אדירה
הוציאה מחאה אדירה וטוענת שהמדיניות הזאת תהפוך להתאבדות קולקטיבית, אני מצטט, של הציוויליזציה הנקראת מדינת ישראל או העולם המערבי. ועכשיו תבינו, הפסיכולוגים הימניים, איך שאשתי מספרת לפעמים, מצביעים מרץ. המרכז מצביע בלד. שם פסיכולוגים זה עם לא ימני. הם באים מאוכלוסיות מסוימות, אומרת, והם יצאו נגד העניין הזה בכל מוצאת, כי הם יודעים מה הדבר הזה עושה. הם יודעים מה הדבר הזה עושה. איך אומרים, אנחנו, הם כתבו שם, אנחנו פועלים נגד האינטרס שלנו, כי חלק גדול מהמשכורות שלנו זה בגלל הסיפור הזה. ואתם ככה תוסיפו לנו הרבה הרבה עבודה. אז כך גם אומר הרמב״ם, ובא מדין הזירות, מה שתראה מסור כל אשר יעשה מגפן היין להרחקה יחידה, עד שיספיק לאדם ממנו הדבר שצריך. כי הנשמר ממנו נשמע קדוש. הרמב״ם עשה לנו בלגן לא נורמלי, מערבב את עצמו, מה רוצה מאיתנו הרמב״ם, פה הוא כותב שזה טוב, פה הוא כותב שזה לא טוב, וכו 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 וכו. הפתרון כמובן נמצא בשמונה פרקים ובמחלוקתו עם בעל חובת הלבבות. אנחנו מכאן נגזור את היחס הגוף, אבל אנחנו עוצרים באמצע מה זה קשור המחלוקת בין חובת הלבבות לרמב״ם. כמובן החובת הלבבות, רואה בנזירות משהו חיובי או שלילי? חיובי. חד משמעית חיובי, כמובן, כותב את זה. תודה רבה לכם.